מגניב, אז אני נתנאל, כמו שהציג אותי, אני הולך לדבר קצת על אנגולר, קצת על מטאור, ששמחתי לשמוע אנשים זורקים פה את השם הזה, אז כנראה שמישהו כבר שמע על זה, ואני הולך לדבר הרבה על מה שביניהם, אז בואו נתחיל. קצת עליי, אז אני ממש לאחרונה השתחררתי מחיל האוויר, הייתי שם ראש צוות של אפליקציית ווב ממש ממש מגניבה, כמובן שהקליינט סייד היה באנגולר, ולאחרונה אני עובד על כל מיני פרויקטים שקשורים בעולם הווב, ואני עובד גם על הפרויקט של אנגולר מטאור, יחד עם אורי גולדשטיין, יכול להיות שחלקכם מכירים, הוא הלך להרצות על זה ב-NG וגאס וב-NG קונף העולמי, וזה מה שאני עושה לאחרונה. אז יאללה, בואו נתחיל. אז כולנו פה יודעים באיזושהי מידה אנגולר, בשביל זה הגענו לפה, אבל מטאור כנראה שאנחנו לא כל כך מכירים. אז המשפט שמצוטט פה זה מתוך האתר של מטאור, המשפט המפוצץ. הוא אומר, "Meteor is a complete open source platform for building web and mobile apps in pure JavaScript." אוקיי, זה משפט באמת באמת מפוצץ, אבל ככה בזיקוק מהיר של מה הדבר הזה אומר, אני לא אכנס לעומק של מטאור בהרצאה, כי בכל זאת אנחנו מפתחי אנגולר, אבל מטאור זו סביבת פיתוח שהיא full stack, זאת אומרת, היא כוללת גם את הסרבר סייד שלכם וגם את הקליינט סייד, אוקיי? והיא גם מספקת סביבת פיתוח למובייל אפליקיישן. וכל הדבר הזה קורה, כשאנחנו מפתחים רק בג'אבסקריפט, השפה כמובן האהובה והחביבה של כולנו, אז לא צריך ללמוד שום דבר חדש, הידע שיש לכם בג'אבסקריפט מספיק בשביל לפתח לכל הפלטפורמות האלה. בנוסף, יחד עם הפרויקט של אנגולר מטאור, אז יש פה עוד איזושהי אלטרנטיבה למין סטק הפופולרי, אוקיי? מונגו אקספרס, אנגולר נוד, אפשר להחליף חלק ממנו על ידי מטאור, ולקבל הרבה מאוד דברים שלא בהכרח מקבלים בסטק של מין. לדעתי זו אלטרנטיבה טובה מאוד, אבל אני אתן לכם לשפוט במהלך ההרצאה. בוא נקפוץ. אופה. אז בשביל מה זה טוב? אז מטאור, יש לו כמה דברים שהוא טוב בשבילו, וזה כנראה בגלל זה תרצו להשתמש בו. אחד, זה בניית Reactive Web Applications, שזה משהו שלדעתי הוא נדרש היום כמעט בכל אפליקציה שאנחנו בונים. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו בונים מערכות שברגע שמידע מתעדכן בדאטאבייס או במקור שלנו, אז מה שאנחנו רוצים זה שהמידע יחלחל מיד לכל הקליינטים ושלא יצטרכו לעשות שום פעולה בשביל לקבל את הדבר הזה. אז אנחנו רוצים להביא לו את המידע בדחיפה. ואת זה מטאור עושה הרבה מאוד בשבילכם, אתם לא צריכים לעשות כמעט כלום בשביל שזה יקרה, לא פולינג ולא שום דבר אחר. אז זה הדבר הראשון והמהותי שהוא בקור וליו של מטאור. הדבר השני זה להוריד הרבה מאוד מהבוילר פלייט שיש לנו בפיתוח של אפליקציות ווב, ויש הרבה כזה ולא חסר. אוקיי? בין אם זה, יש לנו כל מיני כלים שעוזרים לנו, כן? משפחת הכלים של יורמן, אם זה גלפ וגרנט או מה שזה לא יהיה, הם מורידים לנו את הבוילר פלייט הזה. אבל מטאור עושה את זה אפילו עוד יותר פשוט מזה, ונותן לכם להתרכז אך ורק בקוד שלכם. אוקיי? תתחילו לכתוב את האפליקציה, תשכחו מכל השאר, ועוד רגע גם נראה את זה. הדבר השלישי שהיא עושה מאוד טוב זה כתיבת קוד איזומורפי, קוד שיכול לרוץ גם בקליינט וגם בסרבר. אוקיי? מאז שנוד נכנס לחיים ויכולנו לכתוב JavaScript בצד שרת, אז יכולנו לעשות דברים חדשים, אבל כשמטאור נכנס למשחק, היכולת לחלוק את אותה פונקציה בין הקליינט לבין הסרבר נהייתה פשוטה להפליא. וכמובן יש עוד רשימת פיצ'רים ענקית כמו hot deployment, mobile application, אינטגרציות עם React ועם famous ועם מה שלא תרצו. אז את כל זה אתם מקבלים כשאתם נכנסים לעולם של מטאור. אבל בכל זאת, אנחנו פה כי אנחנו אוהבים אנגולר, ואני יכול להעיד על עצמי ואולי גם על מתכנתים אחרים, אני שונא שינויים. זה יכול להיות מגניב, אבל שישאר שם מדף, אל דבר איתי. אז הפרויקט אנגולר מטאור שאנחנו עובדים עליו, הוא כל מטרתו היא לקחת את העולם של אנגולר ולהכניס אותו לעולם של מטאור, ואת העולם של מטאור להכניס לעולם של אנגולר. אוקיי? זה מתוך אמונה שלנו, שאם אנחנו לוקחים באמת את שתי הספריות האדירות האלה ועם הקומיוניטי המאוד חזק של שתיהן, אנחנו יכולים לספק פה איזושהי חוויית פיתוח שהיא יותר גדולה מכל אחת מהספריות האלה בנפרד. אז בניגוד אולי למיתוסים שדיברו פה או בהרצאות הקודמות קצת על השילוב של אנגולר ומטאור וכל הדברים האלה, אז אנגולר עובד נהדר בקליינט סייד עם מטאור, אוקיי? אנחנו עשינו את זה, אנחנו מפתחים אפליקציות פרודקשן עם אנגולר ומטאור. זה קורה וזה אפשרי וזה עובד נהדר. ובנוסף לזה, כשמחברים את אנגולר ומטאור, יש לנו הרבה הזדמנויות חדשות שלא יכולנו לעשות מקודם, והדוגמה הקטנה שגם אני אציג אותה, זה אנגולר על הסרבר.
מה זה אומר, עוד רגע נראה, אבל לנו זה עשה קליק מאוד גדול. אוקיי, אז בואו מספיק רגע עם הדיבורים והשקופיות וכאלה, בואו ניגש רגע לראות קצת קוד ונראה באמת במה מדובר. כשאני בא לכתוב אפליקציה של מטאור, כאילו שמישהו יסמן לי כזה, אם זה אי פעם נחבב, זה יהיה טוב, מעולה. אז כשאני בא, יש לי איזושהי פקודה, meteor create, שם הפרויקט, יוצר לי איזשהו טמפלייט, מחקתי את כולו והתחלתי לעבוד. מה שעשיתי, אני לקח את הבסיס של to do MVC, שמעולה שניר הציג את זה פה רגע לפני, ואני רוצה להציג מערכת כזאת, אבל שהיא תהיה ריאקטיבית, אוקיי? כל שינוי שאני עושה בקליינט אחד, מיד יפעפע לכל שאר הקליינטים. תחשבו, תנסו שנייה לחשוב איך הייתם עושים את זה במה שאתם מכירים היום. מה הייתם צריכים לעשות? אוקיי, זה גם איזושהי אופציה. אני אראה לכם כמה פשוט זה הולך להיות. אז בואו נסתכל רגע על הפרויקט שיש לי פה. אז בואו נסתכל רגע על מה שיש לנו פה. יש לי קובץ אינדקס HTML, תגיד div, ng-up, עם איזשהו include לאיזשהו template. כולנו מכירים את זה. יש לי תיקייה של styles שיש לי ב-CSS, לא כל כך מעניין אותנו. יש לי partial עם ה-HTML של האפליקציה שעוד רגע נראה. גם כן, פחות מעניין אותנו כרגע. יש לי תיקייה של lib, שבתוכה יש קובץ אחד, app.js, עם הגדרה נקייה של מודול. איזשהו קונטרולר אחד ויחיד, מיין קונטרולר הכי פשוט בעולם, שם על הסקופ to do זה מערך ריק, ועם שתי פונקציות של add to do ו-remove to do, שעושות את מה שאתם חושבים שהן עושות. אוקיי? בואו נראה את זה רגע רץ. אז כדי להריץ אפליקציה של מטאור, כל מה שאני צריך לעשות זה פשוט לכתוב מטאור. אוקיי? מה שהוא עושה עכשיו, הוא דואג לקחת את כל הפרויקט שלי, לעשות את כל הבילד פרוסס, להרים לי מונגו, להרים לי שרת HTTP שמגיש את הקבצים, להרים לי שרת נוד, כל הדברים האלה הוא דואג לי, אני לא צריך לעשות כלום, אוקיי? בואו נראה מה הוא כתב לי. אוקיי, אז הכנתי מראש ככה שני חלונות של כרום מוכנים על האפליקציה שלי, בואו נראה מה יש לנו כאן. אוקיי, יש לנו את האפליקציית to do MVC, אני יכול להוסיף טסקים, אוקיי? אני ארוץ על זה כדי שלא תסבלו יותר מדי. אני יכול להוסיף טסקים ולעשות את כל הדברים שראינו מקודם, לסמן completed, למחוק טסק, כל הדברים שראינו באפליקציה to do MVC, אבל מה ששמנו לב זה שכשעשיתי משהו בחלון הזה, שום דבר לא קרה בחלון השני. וזה ברור לנו למה. כתבתי אפליקציה שהיא client side בלבד, לא עשתה שום דבר שקשור לסרבר, יש מערך בזיכרון, אין סיבה שהם בכלל ידברו עם אחד עם השנייה. אז בואו נפתור את הבעיה הזאת ונעשה אותה בדרך הכי קלה שיש. מה שעשיתי, הכנתי מראש סטפים כאלה כדי שאני לא אצטרך להתעסק עם הקידוד. מעולה. בואו נסתכל רגע מה קרה עכשיו באפליקציה. אוקיי, בואו נפתח, אתם לא רואים את זה. אוקיי, מעולה. אז דבר ראשון, אנחנו כבר רואים שהמידע נראה אותו דבר בין שתי אפליקציות. שימו לב גם שלא לחצתי F5 בחלון בשביל שזה יקרה. עוד משהו שמטאור עושה בשבילנו, לא צריך live reload ואיזה טסקים ולא משנה מה, זה גם הוא דואג בשבילי. וכבר אנחנו רואים שהמידע מסונכן. בואו נעשה איזשהו שינוי, נגיד נוסיף איזשהו טסק. בבקשה, אנחנו רואים מיד את השינוי מפעפע גם לחלון השני, וכל דבר שאני אעשה יקרה גם בחלון השני מיד. אוקיי? תחשבו על מה הייתם צריכים לעשות את זה, בשביל שזה יקרה, ובואו נראה מה אני הייתי צריך לעשות בשביל שזה יקרה. הוספתי תיקייה חדשה שקוראים לה מודל, אוקיי? לא רואים, אבל תאמינו לי שהוספתי תיקייה חדשה של מודל, אוקיי? ובתוכה קובץ אחד של to do's. מה מיוחד בתיקייה הזאת? היא נמצאת מחוץ לתיקייה של קליינט. ובעולם של מטאור, כל מה שלא נמצא בתיקייה שקוראים לה קליינט, או תיקייה שקוראים לה סרבר, רץ גם בקליינט וגם בסרבר, אוקיי? זה אומר שהקוד הזה, איזומורפי, רץ גם בקליינט, גם בסרבר. בואו נראה מה עשיתי בתוכו. משהו מאוד מאוד פשוט. שמתי על משתנה גלובלי, רק לשם ההדגמה, איזשהו mongo.collection חדש שקוראים לו to do's. זה הכל. מאחורי הקליינט פה, מטאור דואג ליצור לי קולקשן במונגו, ליצור לי קולקשן בקליינט שמייצג את המידע שיש במונגו, ולעשות הרבה מאוד דברים בשבילי. והשינוי היחידי הנוסף שעשיתי בקונטרולר הוא עכשיו להשתמש בסרוויס של דולר מטאור, שזה כבר נותן אנגולר מטאור, אוקיי? עוטף כל מיני פיצ'רים של מטאור, ובמקום לעשות איתחול של מערך ריק, אני עכשיו מבקש לתת פה עטיפה למיטיור קולקשן של to do's, לשים אותו על הסקופ. זה כל השינוי שעשיתי.
לא, אין לי פה שום דבר מיוחד. שימו לב שה-API שלי של העבודה עם המערך הזה הוא ה-API של מערך, של הרי. אני עושה פוש, אני עושה ספלייס, השינויים האלה מיד נשמרים בדאטאבייס, ומיד קוראים בקליינטים אחרים. לא עשיתי לא insert, לא update, לא delete, לא למדתי בכלל את ה-API של מונגו. אוקיי? זה מדהים במה שזה מאפשר לכם לעשות, כמובן שאפשר לעשות עם זה עוד הרבה דברים הלאה. אבל באמת שזה שורת הקוד היחידה ששיניתי בקונטרולר בשביל לגרום למערכת הזאת להיות ריאקטיבית. אוקיי? הגדרתי קולקשן בלבד. הוא שאל על איזה סקופ אני שם את זה. על הסקופ, יש לי פה איזה קונטרולר. את ה-to-do's עצמו זה על הגלובל. על הגלובל ניימספייס. סתם בשביל הדוגמה פשוט לא שמתי את זה באיזשהו משהו. אוקיי? סתם שמתי את זה כמשתנה גלובלי שיהיה לי נגיש. אבל מה שכן, הוא נגיש גם בקליינט וגם בסרבר. אם אני... לא, לא, ממש כלום, זה הכל מטאור עושה. אני לא צריך לעשות שום דבר מיוחד. אוקיי? אז כבר עכשיו השגנו את המטרה שאמרתי בהתחלה, בנינו מערכת ריאקטיבית, אבל בואו ניקח את זה עוד שלב אחד הלאה. זרקתי מילה על להריץ אנגולר בצד שרת. אוקיי? נשמע קצת הזוי. בוא נחשוב רגע על איזשהו use case, נגיד, והייתי רוצה לעשות, וזה סתם איזשהו use case, לעשות ולידציה על ה-to-do שנכנס, שהטייטל שלו גדול משלוש אותיות. אוקיי? ונגיד שזה ולידציה שיכולה לקרות אך ורק בסרבר, לא בקליינט. אז אני רוצה בעצם להפעיל פעולה בשרת, לתת לה את ה-to-do שלי, שהיא תחזיר לי שגיאה או הצלחה במקרה ומשהו, אם עברתי את הוולידציה. אוקיי? אם הייתי צריך לעשות את זה בדרכים שאנחנו מכירים היום, איזשהו REST API או כל דבר כזה, אז הייתי צריך עכשיו להתחיל לבנות ממש API בין הקליינט לסרבר. בואו נראה מה אני יכול לעשות כשיש לי אנגולר שרץ בצד שרת. אוקיי, אני קופץ רגע לסטפ הבא. ונריץ את האפליקציה שלנו. אוקיי, לפני שאני אראה רגע מה בדיוק קורה באפליקציה, בואו נסתכל על מה קרה עכשיו בקוד. אוקיי, אני אחזור להזיז את זה כדי שתוכלו לראות את התיקיות. כמו שאתם יכולים לראות, יש לי עכשיו תיקייה חדשה, קוראים לה סרבר, אמרנו שכל מה שקורה בה, זה בעצם קורה אך ורק בסרבר. אוקיי? בואו נסתכל מה יש בתוך התיקייה הזאת. אז בתוך התיקייה של הסרבר יש לי שתי קבצים, יש לי קובץ Startup.js. מה הוא עושה? הוא עושה Angular Bootstrap עם השם של המודול שאני רוצה לעשות לו Bootstrap. מה בעצם קורה כאן? על השרת, בקוד של השרת שלי, מתחיל מחזור החיים של Angular. אוקיי? Config, Run, כל הדברים האלה שקורים לנו במערכת רגילה באנגולר, קורים לי עכשיו בצד שרת. אוקיי? בואו נראה מה הלאה קורה. הגדרתי איזשהו קובץ שקוראים לו to-do's.js בנוסף, סתם, ובתוכו יש סרוויס, קראתי לו to-do's manager, זה לא משנה מה, ויש בתוכו פונקציה אחת שקוראים לה add-to-do, אוקיי? זה סרוויס שהוא זמין בסרבר סייד שלי. אני יכול לכתוב עכשיו בסרבר סייד פונקציות run שמבקשות את הסרוויס הזה ב-dependency injection, אוקיי? שתבינו מה זה אומר על הפרדיגמה של הפיתוח שלכם בסרבר סייד, כמה היא דומה למה שיש לכם בקליינט. אוקיי? יפה. עכשיו בואו נראה רגע מה קורה לנו פה בקליינט. בואו נראה שאני מנסה להוסיף טאסק שקטן משלוש אותיות, אני מקבל שגיאה עם השגיאה הזאת. בואו נראה עוד מה קורה פה. אז יש לי את הסרוויס הזה, אמרנו זמין בסרבר, אני יכול לעשות dependency injection בסרבר ולכתוב את הקוד שלי כמו שהוא נראה בקליינט סייד. בואו נראה עוד דבר. איך קראתי בעצם לפעולה הזאת בקוד של הקליינט שלי? יש לי עכשיו בקונטרולר אינג'קשן חדש של to-do's manager, אוקיי? אותו סרוויס שהגדרתי בסרבר, ואני פשוט יכול לקרוא לפונקציה שלו add to-do ולתת לו את התוכן של ה-to-do. זה אותו, הסרוויס הזה שיש לי פה בקליינט, הוא בעצם פרוקסי להפעלת פעולות בשרת. בואו נראה מה קרה פה. הסרוויס שלי, מה שהוא עשה, הוא לא עשה שום דבר מיוחד, אתם רואים? הוא לא יודע אפילו שהוא נקרא מהקליינט, הוא לא מרגיש את זה. כל מה שהוא עושה, הוא עושה או throw או מכניס, ובקליינט מה שקורה, יש לי עטיפה אוטומטית של הקריאה הזאת בפרומיס, כי בסוף זה קוד הסינכרוני, זה פונה לשרת, אז חייב להיות לי פה איזשהו פרומיס. אז בגלל זה יכולתי להשתמש ב-API של פרומיס ולעשות נקודה catch ולתפוס את השגיאה, ולשים אותה על הסקופ. אוקיי?
אז זה באמת הקונספט של איך אני יכול להפעיל פעולות בסרבר על ידי קוד בקליינט. בוא נראה גם איזה קסם גרם לזה לקרות. הוספתי פה איזשהו חלק של קונפיג קטן מאוד, שבו השתמשתי בפרוביידר שאנגולר-מטאור נותן, ואמרתי לו, אנגולר-מטאור יקר, בבקשה תחשוף לי את הסרוויס הזה, אוקיי? לפעולות מהקליינט. הגדרתי אותו כסרבר API. וזה כל מה שהייתי צריך לעשות בשביל שיהיה הסרוויס הזה זמין כפרוקסי בקליינט. בוא ניקח את הדוגמה הזאת שלב אחד קדימה, אוקיי? ונראה מה עוד אנחנו יכולים לעשות כשיש לנו אנגולר בסרבר, וזה גם מבחינתי זה היה איזשהו רעיון מפוצץ. בוא נעבור עוד שלב אחד קדימה. ונראה את הדוגמה הבאה, אוקיי? עכשיו, מה שהתווסף לי לאפליקציה, אז התווסף לנו כפתור שקוראים לו try$HTTP, אוקיי? בוא נעשה כדי שתוכלו לראות את זה יותר טוב. try$HTTP, מה שהכפתור הזה עושה, הוא פונה לאיזושהי כתובת, מביא ממנה כתובת של תמונה, ואז מציג אותה באיזה ng-src, אוקיי? בוא נעשה ללחוץ על זה. יש לי איזו שגיאה, fail to get image from $HTTP. בוא נסתכל על הקוד, ואז אולי לחלקכם תבינו למה קורית פה שגיאה. הוספתי סרוויס שקוראים לו דאטה, בתוך התיקייה של הקונטרולר, אז אל תעשו את זה בבית. ובו ביקשתי את $HTTP, פניתי עם $HTTP.get לאיזושהי כתובת, החזרתי את הפרומיס הזה כתשובה, ובקונטרולר יש לי את הפונקציה שקוראים לה ברגע שעושים את הקליק, שנקראת getImageURL, יפה, והיא בעצם משתמשת בסרוויס הזה של דאטה, data.getData, שמגיע התשובה, שמה את זה על סקופ, אוקיי? זה כל מה שקורה פה. למה זה לא עובד? בואו נסתכל, אם נסתכל רגע בקונסול של הכרום, אז נוכל לראות שיש לי פה שגיאה, אוקיי? של קרוס אוריג'ין, אוקיי? אני מנסה לפנות מלוקל הוסט לאיזשהו דומיין של mockbin.org, אסור לי לעשות את זה, הבראוזר אוסר עליי. עכשיו כשיש לי אנגולר בסרבר, מה אני יכול לעשות כדי לפתור את הבעיה הזאת באמת באמת בקלות אדירה? מעולה. כל מה שאני הולך לעשות זה לקחת את הקובץ הזה של הדאטה ופשוט לגרור אותו לתיקייה של הסרבר, אוקיי? אם זה עוד רגע יעלה ואתם תוכלו לראות שעכשיו אני אלחץ על הכפתור של $try$HTTP, אוקיי? עכשיו אני לוחץ על הכפתור ויש לי, זה עובד, אוקיי? מגניב. לא, למה לא הייתי צריך לשנות את הקוד שלי בקונטרולר? כי הפונקציה היא גם ככה החזירה פרומיס, אז ה-API שהקונטרולר ציפה לקבל מהסרוויס הוא אותו API, אז לא הייתי צריך לעשות שום דבר, והעטיפה בפרומיס משאירה את זה אותו דבר. אז מה שקיבלתי פה זה יכולת להפעיל קוד, להפעיל את $HTTP בצורה איזומורפית. לא הייתי צריך עכשיו ללמוד איך אני עכשיו בנוד פונה עם HTTP או עם request או עם כל צורה אחרת ללמוד עוד API שאני כבר יודע איך לפנות ל-HTTP endpoints. זה אומר שעם אותם רעיונות שאני בא מאנגולר, אני יכול לכתוב קוד בצד שרת, וזה הופך אתכם לתוכניתני full stack. יפה. אז מה בדיוק קרה פה? אז דבר ראשון, הפכתי אתכם לתוכניתני full stack בפחות מ-25 דקות, הייתם מאמינים לזה? ובנינו מערכת ריאקטיבית, אוקיי? בלי לחשוב על שום שיטת פוש, לא socket IO ולא socket JS ולא polling או short, long polling או short polling, לא משנה מה, לא עשינו את זה. לא הרמנו דאטאבייס בעצמנו כי דאגו לנו לזה כבר מראש. לא בנינו API באמת בין הקליינט לסרבר באיזשהו REST או מה שזה לא יהיה. פשוט הפעלנו פעולות בשרת כמו שאנחנו יודעים להפעיל פעולות גם ככה מהעולם של האנגולר שלנו. אנחנו יודעים שיש סרוויס, אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לקרוא לפונקציה שלו. זה כזה פשוט. וכמובן שלא היינו צריכים לעשות build process בעצמנו, לא היינו צריכים לקחת את כל הקבצים ולהכניס אותם לאינדקס HTML, לא עשינו כלום, כל זה גם כן, מטאור דאג לנו. אז אני נקניתי מהשיחה הזאת, כן, אני מקווה שגם אתם, אז מה אתם יכולים לעשות הלאה? אחד, אני אתן עוד רגע זמן לשאלות, להיכנס לאנגולר-מטאור.com, לעשות את הטוטוריאל שלנו, מגיע מאפליקציה באפס עד אפליקציה מלאה עם ניהול יוזרים והכל, להיכנס לאוריגו/אנגולר-מטאור בגיטאב, לעשות לנו סטאר, לפתוח אישו ולקחת חלק בפרויקט, להיכנס למטאור.com כי כדאי מאוד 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 ללמוד על הפלטפורמה הזאת, ולבוא למיטאפ שלנו 14 לשישי בגג של וויקס, תבואו, יהיה מאוד מאוד מגניב.
אני מקווה שאתם יוצאים מפה בהרגשה של ג'קי צ'אן, כמו שהיא מצוינת פה. תודה רבה לכם. אם יש זמן לשאלות... אחלה. אז שאלות? לא, אני ואורי גולדשטיין, אנחנו אנגולר מטאור. נכון, אז זה כבר נקודה שהיא ספציפית למטאור. למטאור יש פתרונות deployment למטאור, מאוד מאוד קלים. בשורת פקודה הייתי יכול להרים את האפליקציה הזאת עכשיו, גישה לכולם. בהוסטינג של מטאור, למטאור יש פתרון deployment משלהם, זה המודל הרווחי שלהם. כן. מה קורה בפנים? מאחורי הקלעים יש פה ווב סוקט, אוקיי? ומטאור ממשו פרוטוקול שנקרא פרוטוקול DDP, שיש לו גם קליינטים ל-iOS native, לאנדרואיד, לכל מיני דברים, של פוש של שינויים בדאטה.